מה קורה חברים? סתם. מה קורה חברים? כאן יאיר בויום. מה אתה עושה איתמר שלך? בויום. בוא תצא לבן של החלום שלך, למה יש לך עם זה בעיה? פעם אבל זה מהמים. חברים, יש לנו כוסות מים, אנחנו אוכלים דוריטוס חמוץ חריף. סרירצ'ה. רוטו סרירצ'ה על זה. טוב, אני עומדת חריף, אכלתי פלפל חריף. טוב, אני בגיל 7:30. אני זה 7 משהו כזה, אכלתי פלפל חריף. גם אני כזה 7:30 כזה. אני 7:30 כזה. שנייה, אני צריך בסדר? כן, המשכתי. עצור שנייה, עצור. לא. טוב, בוא נאכל. הלו, איכס, נו יאיר, הכנסת לי למים. טוב, לא משנה, אני גם ככה לא אשתה את זה. טוב, למרות שמן. למרות בכלל. זוז, שאני... בכלל אמור להיות חריף. נכון. רגע. מה? זה לא חריף. תן את זה אחד. אסור גם להגיד שזה חריף, או להגיד, זה בבת שלי. שנייה חברים, סליחה? חברים, רציתי טיפה להיות יותר במערב הפרוע, מה שנקרא. טוב, רוצה לחסום לי את הרגע? כן, כזה. מה אסור כזה? יאיר, זיקרה, אני לא יכול לדבר. אני באמצע סרטון, ביי. איזה סרטון? למה? סרטון ליוטיוב, ביי. אתם רוצים פה לקרסו ביחד, אני אפגש איתכם? עוד מעט, ביי. למה אתה שומע? אני לא שומעת. לא, זה סרטון בעולם. לא, רק עכשיו. מה, רק עכשיו פתחת? כן. טוב, זיקרי, אני לא יכול, ביי. ביי. עכשיו אנחנו מדרגים. ניתקתי לו בפנים אחרי זה. טוב, עכשיו אנחנו מדרגים. זה לא כל כך חריף, 1 מתוך 0. כן, ואני צמא, מתוך 10. אבל אני לא אשתה. גם אני. בשביל להוכיח לכם. לא, אני צמא, לא חריף לי. כן, גם אני. לא מגרים אותי. ויאללה ביי.